בואו נלמד בעזרת השם על משפט שלמה. אחרי ששלמה המלך קיבל את החוכמה מהקדוש ברוך הוא, אין חכם ממנו בכל העולם, אז מכל קצווי העולם באו אנשים לשלמה המלך לשמוע על החוכמה שלו, וכל אחד שהיה לו דין דברים עם החבר שלו, היה בא לשלמה המלך להישפט לפניו. החוכמה שלו הייתה כל כך גדולה, כל כך רבה, עד שהוא התפרסם כבר בכל העולם כולו. פעם באו אליו שלושה אנשים עם סיפור מוזר. אמרו לו, תשמע, אנחנו רחוקים היינו מהבית שלנו בערב שבת, והיה לנו הרבה כסף, לכל אחד היה הרבה כסף שהרוויח. עכשיו, כסף בשבת זה מוקצה, מה נעשה איתו? אז כדי לא להחזיק בכסף את המוקצה בשבת, התמינו אותו במקום סתר, הם תמנו אותו שלושתם במקום אחד, והחליטו לקחת אותו מוצאי שבת. איך שיצא השבת, באו שלושתם לקחת את הכסף, לא מצאו שום דבר. אז מה עשו? התחילו לריב אחד עם השני. למה? מי יודע על המקום? רק שלושתנו. אז אחד מתוך השלוש הזה, זה גנב. אז כל אחד התחיל, אתה הגנב, אתה הגנב. אמרו, טוב, בוא נלך למלך שלמה, והוא יפסוק מי זה הגנב, כדי שיקבלו את הכסף בחזרה. המלך, אין שום דבר, לא מצאו כלום. לא יודעים מי זה. שאלו אותו, המלך מקשיב להם, ואמר להם ככה, אני רואה על הפנים שלכם שאנשים חכמים אתם, לכן לפני שאני שופט אתכם, אני רוצה להתייעץ איתכם ולספר לכם את השאלה ששלח אליי מלך רומא. הוא שלח אליי שאלה, מחכה לתשובה, ואני רוצה שאתם, שלושה אנשים חכמים, תעזרו לי לפתור את הקושייה הזאת. עכשיו תקשיבו טוב. ככה הוא מספר להם שלמה המלך. נער ונערה גרו זה ליד זה. כשגדלו מצאו חן האחד בעיני השני ונשבעו להתחתן אחד עם השני. ואם ירצו להפר את השבועה לא יעשו את זה, אלא רק לאחר שיקבלו רשות מבן הזוג. זהו, החליטו להתחתן. עברו הימים, והנערה היא רצתה להתחתן עם מישהו אחר. מה היא עשתה? היא לקחה בידיים של הכסף וזהב, לקחה הרבה כסף, הלכה אל הנער שהיא נשבעה להיות אשתו, אמרה לו, קח את הכסף, תשחרר אותי מההבטחה שלי. אני לא רוצה, אני רוצה להתחתן עם מישהו אחר. הבחור טוב, היה בחור טוב, אמר, מה, נתחתן איתה בכוח, היא לא רוצה? לא, הוא ויתר. וגם את הכסף הוא לא רצה. אמר, לא צריך, את לא רוצה, לא צריך. מכיוון שעמד בשבועתך, וכך הוא אמר לה, ובאת לשאול את הרשות שלי להינשא, אני לא רוצה ממך כלום. לכי תתחתני עם מי שאת רוצה. תודה רבה שכיבדת את השבועה שעשינו. אם את לא רוצה, לא צריך. בשמחה חזרה נערה אל ביתה. בדרך התנפלו עליה שודדים, ולקחו ממנה את כל הכסף שהיה לה, שהיא רצתה לתת לבחור. הזקן שבין השודדים, הוא לא הסתפק בכסף, הוא התחיל גם להציק לה. אמרה לו הנערה, דע לך, שכל האוצר הגדול שהיה בידי, הוא היה יכול להיות של בחור אחד, שגם אני הייתי שייכת לו. הוא ויתר עליי, וגם את הכסף הוא לא לקח. ואתה שלקח את הכסף לא שלך, אתה רוצה גם לעשות לי רע? מה זה? ככה היא אומרת לו, ככה היא מספרת לו את הסיפור. איך שהוא שמע את הדברים, התבייש, השודד. שודד, קיבל מוסר, התבייש. אמר, באמת, את צודקת, זה לא התנהגות טובה. אני מתבייש במעשים שלי. קחי את הכסף שלך, לכי לדרך. החזיר לה את הכסף. לקחי את הכסף שלך ולכי לדרך. ועכשיו פנה המלך שלמה אל שלושת האנשים שלפניו, ואומר להם, רוצה מלך רומי לדעת, מי משלושתם עשה את המעשה הגדול ביותר? מי זה בסיפור הזה שסיפרתי לכם? האיש הטוב ביותר. החתן שוויתר על הקלה שלו, הנערה הזאת שלא התחתנה לפני שהיא קיבלה רשות, או השודד שוויתר על הכסף שנפל לידו ושחרר את הנערה. שואל אותם שלמה המלך, תגידו לי, מי זה הבחור הכי טוב בסיפור הזה? מי זה? הנערה, הנער או השודד? מי אתם אומרים? אמר אחד, אני משבח את הנערה שעמדה בשבועתה. אמר השני, לדעתי, הבחור הזה הוא עשה את המעשה הכי גדול מכולם, הוא ויתר על הכל וזה, זה... היא הייתה שייכת לו, והוא ויתר עליה בחפץ לב לבן אדם אחר, וויתר גם על הכסף, לדעתי הוא הכי טוב מכולם. בא השלישי, מה הוא אומר? לא, השודד הכי טוב. הוא עשה מעשה מיוחד, הוא ויתר על כסף, הוא יש לו תאווה לכסף, הוא ויתר על הכל, הוא החזיר את זה לנערה. מיד פנה אליו המלך, ואמר לו, יא חביבי, אתה גנב. אמר לו, אתה גנב. האיש שוויתר על הכסף גדול בעיניך, מכאן כנראה, אתה, מכאן יודע אני עד כמה חשוב הכסף בעיניים שלך, זה מה שחשוב לך, הכסף. אתה לקחת את הכסף שהסתרתם, ועכשיו תחזיר מהר את הגניבה. ובאמת קשרו אותו לעמוד, והתחילו העבדים של שלמה המלך לתת לו מכות, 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 עד שהאיש אמר, אני עשיתי. ואז לכולם נודע חוכמתו הגדולה של שלמה המלך. איך תוך כדי סיפור, הבן אדם הודע, אני הגנב, ונמצא הגניבה. חוכמתו של שלמה המלך.